Bienvenue dans l'opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia. Aujourd'hui, on apprend à ne pas être un pigeon en hébreu. C'est parti. Bienvenue à tous dans l'émission Opération Tsabar avec l'Ulpan Integralia et David, notre élève qu'on retrouve chaque semaine. Coucou Sarah, salut Sarah. Ouais, ça va super. Akol tov? Ouais, enfin je te réponds en français. Ok, זה בסדר, אני בסדר. מעולה, מעולה. היום אנחנו נדבר על נושא מאוד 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 חשוב, איך לא להיות פרייר בעברית. אוקיי? מה זה אומר איך לא להיות פרייר בעברית? Comment ne pas être un pigeon? יפה מאוד, נכון, זאת בעיה מאוד מרכזית בישראל, c'est un problème central en Israël. Ouais, mais je pense que c'est à cause des égos de chacun. Personne n'a envie d'être... Enfin ouais, je suis tout de suite dans le... Oui, David לקחת את זה למקום מאוד פילוסופי, אוקיי? David, il a pris ça sur un terrain très philosophique. אני רוצה לעזור לכם היום, אוקיי? לא להיות פריירים, או להיות פחות פריירים, אוקיי? Je vais essayer de vous aider à être moins des pigeons en hébreu, אבל זה באמת קשה, אוקיי? גם אני עדיין פריירית בעברית. לפני הכל, דוד, אני רוצה לשאול אותך, האם יש דבר שהוא עדיין מאוד קשה בשבילך לעשות אותו בעברית? Ouais, c'est surtout au niveau de la patience, c'est que כל מה שקשור לביורוקרטיה. Le moquette téléphonie, je sais pas. כל פעם שאתה צריך להתקשר לחברת חשמל, לעירייה, אוקיי? ואתה מנסה להשיג, למשל, הנחה, et tu essayes d'obtenir une réduction. Ouais, לגשת למשרדים, לגשת למוקדי טלפוני, זה סיוט. אוקיי, אתה אומר זה סיוט, c'est un cauchemar. Dès que je dois faire quelque chose d'administratif, c'est un cauchemar. אני יכולה להבין אותך. אוקיי? והיום אני רוצה לעזור לכם קצת עם הדברים האלה. אנחנו נתחיל עם משהו מאוד פשוט. Aujourd'hui, on va commencer avec quelque chose de simple, אבל מאוד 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 חשוב. הרבה פעמים אפשר לא להיות פרייר, אוקיי? Dans beaucoup de cas, on peut ne pas être un pigeon. אם מצליחים להבין מה כתוב. Si on arrive à comprendre ce qui est écrit. Je m'explique. הרבה פעמים במסעדות, בסופר, במכולת, יש שלטים. On a des panneaux dans les super, dans les restaurants, dans les macolettes. ובשלטים האלה כתוב אם יש הנחה, אם יש מחיר טוב שאפשר להשיג בחנות הזאת. Okay? Sur ces panneaux, il est écrit si par exemple on peut avoir un bon prix pour quelque chose dans ce magasin. אם אתם לא מבינים את המילים שיש על השלטים האלה, si vous comprenez pas les mots qui est écrit sur ces שלטים, vous ne pouvez pas bénéficier de cette réduction. מה שאני רוצה לעשות איתכם היום ואיתך דוד, okay, c'est לעבור על מספר שלטים, okay, on va passer sur plusieurs panneaux qu'on trouve tous les jours dans tous les magasins, ואני רוצה לוודא, je veux m'assurer שאתם מבינים את כל המילים האלה, okay? מילים של הנחות. Ce sont des mots qui sont liés aux réductions, ואלה מילים מאוד מאוד חשובות ביום יום. Ce sont des mots très importants au quotidien. Vous allez voir de quoi je parle. On va commencer avec le premier panneau. On commence facile, זה חימום. Alors, מבצע מתוק, קפה ומאפה ב-19 שקל. יפה מאוד. מבצע מתוק. מה זה מבצע? Une opération. יפה. Littéralement, c'est une opération, ok? C'est pas une opération médicale à l'hôpital, mais ça peut être une opération, par exemple, militaire, מבצע צבאי, מבצע צוק איתן, l'opération bordure protectrice. אבל כשאנחנו בסופר, quand on est au super et qu'on voit écrit le mot מבצע, c'est plus une discount, ok? Comme s'il y avait une opération sur le prix qui était opéré dans le magasin. אז כשאתם רואים מבצע, quand vous voyez écrit מבצע, צריך לראות במה מדובר, il faut aller voir de quoi il s'agit. אז יש לנו מבצע מתוק, on a une מבצע, une sale, une discount douce, sucrée, ok, café ומאפה. Café et viennoiserie. Ouais, une viennoiserie, alors pas forcément à la française, hein, ça peut être mais un même petit bourrécasse, ok, il ne faut pas s'attendre à quelque chose de fou. ב-19 שקל, שווה או לא שווה? Ça vaut le coup ou ça vaut pas le coup? Pour certains, ça vaut le coup et pour d'autres, non. Enfin, c'est censé être une promotion, c'est censé être une réduction. Mais 19 shekels, c'est quand même beaucoup. יפה. פה זה לא מבצע ממש שווה. כתוב מבצע, אוקיי? C'est écrit sales, אבל זה לא באמת שווה. אוקיי? C'est pas vraiment... Les Israéliens n'ont aucun problème à écrire הנחה, réduction ou מבצע, même si... C'est un truc qui coûte 3 fois le prix. Dans le fond, c'est pas vraiment moins cher. On part avec le deuxième שלט. מה אתה רואה? משלוח חינם.
משלוח חינם. מה זה משלוח? Livraison. livraison, אוקיי? אתם בסופר, אתם עושים קניות ואתם לא רוצים לסחוב את כל הקניות שלכם עד לבית, vous voulez pas porter toutes vos courses, אוקיי? ואתם רואים שהמשלוח חינם. מה זה חינם? Gratuit. Très important. Alors, זה מאוד נדיר בישראל, c'est très rare, hein? אין הרבה דברים חינמים. Bon, de toute façon, il faut peut-être donner le type au mec qui livre au final. כן, Donc, au final. אבל זה לא יקר, זה בסדר. אם אתם רואים שכתוב משלוח חינם, אולי שווה לעשות את זה. Peut-être que ça vaut le coup de le faire. Mais il faut connaître משלוח, et il faut connaître חינם. On passe au troisième panneau, זה קל בשבילך, דוד. אוקיי, מבצע עד 50% הנחה. יפה. כאן יש לנו מילים מאוד חשובות. מבצע, אנחנו יודעים. מה זה מבצע? C'est une opération, donc on a dit. Ouais. Une promotion, réduction, discount. Voilà, promotion, c'est très bien. מבצע עד 50%. מה זה אומר 50%? 50%. יפה, הנחה. Réduction. יפה מאוד, jusqu'à 50% de réduction. שווה או לא שווה? Ouais. שווה, Ouais, אוקיי? quand même. אתם מבינים את מה שכתוב ואתם אומרים, זה שווה, אני הולך לבדוק מה יש בחנות הזאת. Je vais aller vérifier ce Bon, qu'il y des a fois, dans il y ce a le magasin. petit astérisque qui dit à partir de 300 shekels d'achat. Ou... Exactement. Il faut aller un petit peu plus dans les détails, mais restons basiques aujourd'hui, David. Restons basiques. Restons oui. optimistes, ok? Je vais pas m'énerver. Mais אנחנו- c'était juste pour pas être un pigeon. אנחנו עוברים לשלט הבא. אוקיי, יפה מאוד. קצת יותר קשה, אבל זה חשוב. כי אם אתם הולכים למסעדה, ואתם מקבלים תפריט, vous allez au restaurant et vous recevez un menu, tout séparément coûte cher. Et le meltzar, le serveur, il va pas forcément vous dire qu'il y a une option de rassembler tout ce que vous voulez dans une sorte de menu, dans une sorte Formule, de deal, ouais. une formule. Alors viens, on essaye de décrypter ce qui est écrit ici. Alors, 30 shekels, enfin, 30 shekels, iskit karir, יפה. karir gadol plus, אישי. salat ishi plus pachit shtia. יפה מאוד. 30 שקל, עסקית כריך. מה זה אומר עסקית כריך? 30 shekels, la formule sandwich. פורמול סנדוויץ', il faut connaître ce mot פורמול, אוקיי? ואתם יכולים גם לשאול. אם המלצר לא אומר לכם, si le מלצר il vous le dit pas, vous pouvez lui dire, יש עסקית? יש עסקית צהריים? Il y a un deal pour le midi? אוקיי? vous verrez, c'est toujours moins cher. אז מה יש בעסקית הזאת, דוד? יש לנו כריך גדול, Alors, on a un gros sandwich, יפה מאוד, יש לנו סלט אישי, une petite salade, une salade de perso. une salade, ouais, individuelle, donc c'est pas grand, mais bon, c'est sympa. Individuelle. Et פחית שתייה. Ouais. Et une canette. Et une canette, אוקיי? גם זאת מילה שאין הרבה אנשים שמכירים אותה, אוקיי? פחית זה une canette. מעולה. אנחנו עוברים לשלט האחרון, כי עד עכשיו אמרתי לכם, jusqu'à présent, je vous ai dit, regardez les שלטים, et si vous voyez écrit le mot מבצע, par exemple, ou הנחה, ou חינם, allez-y, allez voir ce qui se passe. Maintenant, en Israël, צריך להיות זהירים. Il faut faire attention, כי לפעמים הם כותבים מבצע או הנחה, אבל זה לא באמת שווה. Okay? Parfois, ils écrivent solde, et en fait, À notre bon sens, en fait. il n'y a pas vraiment des soldes. Alors, viens, on voit de quoi il s'agit. מה כתוב פה? מבצע מטורף. יפה. Une promotion de fou, incroyable. מבצע מטורף. עכשיו, מה המבצע? מבצע זה זוג אחד 120 שקל, 120, שני זוגות 240. יפה מאוד. אז מדובר במשקפיים, ils vendent des Mais lunettes. c'est vrai ça. Et הם אומרים, מבצע מטורף, אוקיי? une promo incroyable, זוג אחד, 120 שקל, שני זוגות, 240 שקל. יש כאן הנחה כלשהי? Est-ce que là on a une Non. réduction? לא. אז חברים, להיות זהירים, Et אוקיי? il faut faire des maths dans sa vie. צריך גם להבין את מה שכתוב, אוקיי? il faut comprendre ce qui est écrit, et il faut להפעיל את הראש. il faut faire marcher votre tête, parce qu'en ישראל, זה לא תמיד נכון, אוקיי? דוד, כל הכבוד, אני רוצה שתגיד לי עכשיו 3 מילים, תנסה להיזכר ב3 מילים, שאנחנו לומדים היום כדי להבין את השלטים האלה. Ok. Alors le premier qu'on a répété plusieurs fois, c'est מבצע. מבצע super important. מבצע, ça veut dire quoi? Opération, discount, promotion. Voilà, יפה. c'est dans ce sens-là. יפה. ולזכור שאין מבצע בבית חולים, אוקיי? il n'y a pas une opération à l'hôpital. À l'hôpital, on dit ניתוח. donc לא להתבלבל. אוקיי, יש לנו מבצע, מה עוד? Iskit, עסקית, מה זה עסקית? c'est là une formule. יפה, תמיד לשאול, תמיד לשאול.
אתם לא מפסידים שום דבר אם אתם שואלים. Vous perdez rien à demander. ומילה אחרונה, gratuit peut-être. חינם. חינם, gratuit, אוקיי? חברים, עוד פעם, זה נדיר, c'est rare que ce soit gratuit, אבל אם זה בחינם, לכו על זה, אוקיי? Si c'est gratuit, allez-y, ne vous privez pas. כל הכבוד, דוד. Merci, ça m'a donné faim tout ça. וניפגש שבוע הבא, on se retrouve la semaine prochaine. À bientôt.